מאוד שלנו, אנחנו רואים פה את הברוש, מעבר לברוש רואים מצוקים. זה הסוסיתא, זה היה שלנו כל הזמן, מ-49 נכון. עד 67, ורואים שביל שעולה לקרן עין גב. רואים שביל עולה ונגמר. שם הייתה תצפית יום, והחיילים שישבו בסוסיתא יצאו לשם לתצפית, והיו חוזרים בשביל להבין את הגבולות בשטח של מה שהסברת נכון פה, הנושא של השטחים המפורזים. דבר שני, בקשר להזכור של יגאל אלון, עבדכם הנאמן במלחמת ששת הימים, היה ממם סיור בגדוד MX'ים. הבסיס שלנו היה בקורדני, וישבנו בחורשת המייסדים במשך 10 ימים, וביום שני שהתחילה המלחמה, כמו שאמר מנור, אמרנו וואו, שוב לא נהיה במלחמה. ויצא המזל ושלחו אותי עם שני ג'יפים לקחת את הפלוגה של בחר. הוזכרו פה שטליק היה מפקד חיל השריון, ודדו אלוף פיקוד צפון, עשו ניסיונות איך אפשר עם טנק שוט צנטוריון, שהם היו חדשים, תותח 105 מילימטר, לראות על הציוד המכני כבד של הסורים, ושם זה היה. ואז אומרים לי, קח את הפלוגה הזאת של בחר שהיו שם, חטיבה 7, צרף אותם לגדוד שלנו. צירפתי אותם לגדוד 266, ומשם היינו בשכם. זה לא עכשיו הסיפור. יום חמישי בלילה עלינו בשביל לחזור לקורדני, עלינו לצומת, היום זה נקרא צומת מקדונלד, צומת גולני. ישבנו שם, ובבוקר, בשבע הבוקר, קורא לי המגד רפול שפר מקברי זרון לברה, רוצו מהר לכיוון גונן. נסעתי עם שני הג'יפים שלי והובלתי את הפלוגה של רן שריג, פלוגה א' גדוד 266. עלינו לגולן, לא עכשיו הסיפור, זה באזור גונן, וכבשנו את מה שהיה נקרא אז תל אבו חנזיר, תל שיפון של היום, והיינו שם צהריים, הפסקה. פתאום מגיע פלימות, לא ג'יפ, פלימות כזה שחור, יגאל אלון יורד. עכשיו החטיבה שלנו נקרא חטיבה דפנה, כי הקיבוצניקי, מי שזוכר, היה משנים סיגריו דפנה, והוא הכיר את כל החבר'ה בית השיטה ומקברי וזה. אומר, חבר'ה, עכשיו 2:00 ו-4:00 הפסקת אש, תעלו על הרכבים, תעלו על הטנקים ורוצו מהר. ואז שני ג'יפים מובילים את הפלוגה של רן שריג, חתכנו את קונטרה והגענו לכפר שנקרא אחמדיה, מזרחית לקונטרה, מדרחית, ושם עצרנו כ-4:00 ועצרנו. זה בהקשר ל... כן, הוא מבחינתו היה לכבוש עד הסווידה כדי לתת את זה אחר כך לדרוזים. זה בהקשר למה שאתה אומר, ששר בממשלה, שר בלי תיק, שר העבודה לצורך העניין, מגיע למפקדים שהוא מכיר, יאללה על החבר'ה, אומרים, איפה המחת? מודיעים לאורי רום, אנחנו בתנועה, כן, יאללה, תתחילו לנוע. זה מה שהיה בהקשר למה שאתה מספר עם יגאל אלון. ביצעו את הפקודה שלו? בוודאי, חתכנו את קונטרה והגענו לאן שעצרו אותנו. אנחנו עכשיו יוצאים חזרה לכביש, פונים שמאלה, הצומת הבא זה ימינה לכיוון קיבוץ מיצר. כן, תיסעו. קיבוץ מיצר, לא לפנות שמאלה למיצר, הכביש מתעכל, ואז אנחנו נרד שמאלה מתחת למאגר המים. מי שיש לו את הפלאפונים שלו, אפשר לפתוח את האימייל ששלחתי לכם, לפתוח על הכותרת של כותבת עם הלינק לווייז למצפה שלושת הגבולות. אנחנו נמצאים במשולש הגבולות. הגבול לא עובר בוואדי הראשון אלא בוואדי השני, זאת אומרת יש לנו את הרדת הזה שככה בין לבין הוא עדיין ירדת. Tenemos
הערוץ הזה זה ערוץ קטן שמתחבר לירמוק, זה הערוץ הראשי של הירמוק. הערוץ הזה של הירמוק ממשיך לכאן, והנחל הזה שמשמאלו זה ארוכד, ארוכד משפח לירמוק. הבינלאומי, ראינו אותו מהתצפית הקודמת ולמרגלות המצוק. פה זה לא גבול, יש פה הסכם הפרדת כוחות. ולמה פה ולא במקום אחר? בואו נחזור לשאלה הראשונה שלי, מה זה רמת הגולן? הפעם הראשונה שמוזכר לנו הגולן, הוא לא מוזכר בתור אזור, אלא בתור עיר. עיר, מה שנקרא, עיר מקלט בשבט, חצי שבט המנשה. ואיפה נמצאת העיר הזאת? עוד לא החלטנו, אבל יש מקום בצד השני שנקרא סחם אל ג'ולן, וזה אחת מאפשרויות הזיהוי שלא מקובלת על המחקר, אבל בגלל השם אנחנו נוטים להגיד שהעיר גולן היא שם. בימי בית שני, כבר יוסף בן מתתיהו מתייחס לרמת הגולן בתור אזור, אבל שהוא חלק מאזור הרבה יותר גדול שנקרא הבשן. זאת אומרת, אם אנחנו מציירים מפה עתיקה כמו שאנחנו מבינים מכל הכתובים, אז כל האזור הזה של דרום סוריה נקרא אזור הבשן, ובתוך הבשן יש חלוקות מנהליות כאלה לגולן, חורן ודרחון. בתקופה הסורית, ב-1946, סוריה הופכת למדינה עצמאית, עוד לפני כן היא הייתה חצי עצמאית, והיא מחלקת גבולות מנהלתיים, והיא מחלקת גבול מנהלתי שנקרא גולן, והוא לא עובר בארוכד איפה שאנחנו עכשיו נמצאים, כי מאחורי ארוכד עוד קצת הלאה, איזה 10 קילומטר, יש עוד נחל מאוד משמעותי שנקרא נחל אלן או אל-אלן, ושם עובר הגבול, והנחל אל-אלן הולך צפונה עד שהוא מתמזג עם, עם ההתחלה של הרוקד שם באזור פונטרה או מזרחית לפונטרה. זאת אומרת שרמת הגולן הישראלית, אם רמת הגולן הישראלית היא 1150 קילומטר מרובע. תראו את החזירים פה ממול. איזה יופי. או איזה משפחה שלמה, סליחה שהפרעתי לך מנור. לא, בשביל זה צריך. אבל תראו גם את הגורים. איזה יופי. ארבעה בוגרים ואחד, שתיים וחמישה צעירים. ליפול אחורה זה בסדר. איי, זה יופי. אתה מתלהב ככה מחזירים. תבוא לנו למרפסת, אתה יכול לראות. נו מהיר. המרפסת שלנו כמה שטעות. משהו החריד אותם, הם לא אמורים לרוץ כל כך מהר. מהיר, מוכר להגיד. משהו הציל אותם. יצאנו ברחוב המאוד. רמת הגולן הסורית, כללה 1,700 קילומטרים רבועים. אנחנו לא לקחנו את כל רמת הגולן, משום שאיתנו לא עניין הגבולות המנהלתיים, אלא קו הביטחוני, קו שאפשר להגן עליו. בצפון מצאנו שיש את הטילים הנהדרים האלה, שיכולים לשמש כקו גבול, ובדרום יש את נחל ארוכד, באמצע בין נחל ארוכד, ונחל הדרומי ביותר, שזה
המושג לא כל כך משמעותי, אלא בחוץ לארץ יש לנו פתחה גדולה, שקוראים פתחה גדולית, ומשום מה, בין ישראל לירדן, מפריד בין ירדן לסוריה, אבל פעם נחלים היו גורם מחבר יותר ממה שהם גורם מפריד, ולכן הרכבת העמק שחיברה את דמשק לחיפה עברה בערוץ הזה, ולכן הצבא של עומר אבן אל-חטאב בשנת 638 לספירה יורד בנהר הירמוק, ולכן הגדוד הראשון שפולש לארץ, הגדוד של צבא הצלה, הגדוד של עדיף שישקלי נקרא גדוד הירמוק הראשון. הוא נלחם מול יחיעם. אז סחים אל ג'ולן. אנקדוטה מאוד גם כן מעניינת לגבי סחים אל ג'ולן. מה זה סחם? יש פה דפי ערבית? זר. לא סחם, אלא סחם. סחם. סחם אל ג'ולן. אנחנו כולנו יודעים שזה התשבות של המקום של יהודה בצבת בהתחלה ברמת הגולן, בהתחלה ברמסניה, אחר כך הם אמרו למה שהוקם יהודה הישנה. ברל שוקום, אנחנו יודעים את זה כי אנחנו שולטים ברמת הגולן, אז יש לנו, אנחנו יכולים לבקר שם. אנחנו גם יודעים שהרכישה המשמעותית ביותר של אדמות לפני קום המדינה, אם תאירו אותי באמצע הלילה, תגידו לי מה פעולת האדמות הכי גדולה, אני אגיד ככה בלי להתבלבל, אדמות עמק ישראל, 60,000 דונם חלקים. אבל מסתבר שב-1891 רוטשילד עושה עסקה הרבה יותר גדולה וקונה 150,000 דונם מחורן. מה זה החורן? מחורן מנחל הללן ומזרחה, זה אנחנו נכנסים לאזור שנקרא חורן, אסם התבואה של סוריה. אלא שזה אסם תבואה לא כל כך יציב, המשקעים הוא בין 300 ל-400 מילימטר בשנה, זאת אומרת שבשנה שמונה יש שם בעיות ואנחנו עוד נחזור לזה. אותה התיישבות, הברון רוכש אדמות, מביא את היועצים שלו שמקים, שותלים שם עצים בכמויות אדירות, ובאים לשם לא רק אוסטרן יודן כאלה, אלא ממש גם אמריקאים מגיעים לשם, ובולגרים וכל מיני שבאים לשבת שם ולפתח ולהתפתח ולבנות, אלא שהטורקים באיזשהו שלב מתחילים להרים בקשיים כאלה ואחרים, וכעבור 7 שנים זה ניטש. אבל האדמות בפועל, השטר קניין עדיין קיים, לא מכרו את האדמות האלה, ועדיין לפי החוק הסורי אפשר לטעון עליהם בעלות. אז זה ככה כאנקדוטה מאוד מעניינת. לגבי האזור הזה של החורן עצמו, בארץ ישראל יש שני אקלימים, מערכות מים שונות, ואנחנו מכירים את זה מימי התנ"ך. יש אקלים אחד שזה אקלים של המזרח התיכון בכל האזור שלנו, סוריה, ארץ ישראל, ירדן, שהוא מושפע מהגשמים שיורדים באזור הזה, ויש את האקלים של המצרים שמושפע מהגשמים שיורדים על הרמה האתיופית סודנית. לכן אברהם אבינו, יעקב אבינו, הולך לשבור שבר במצרים. אם יש פה שרב, אז בסוריה הוא לא יכול לרדת, גם שם יש שרב. אבל במצרים יכול להיות שהנילוס דווקא יהיה בשנה טובה, כי הוא נשמע מה את הגיום שונה לגמרי. וכך במזרח התיכון שלנו, מדי פעם בפעם בעיתות של משבר, אנחנו לא שמעלים לנו את תקציב המים ואומרים לנו לחסוך, אלא שבפועל
בפועל אין מה לאכול, לפני שאין מה לשתות אין מה לאכול, אין קבועה, אין גשם, אין כלום. הפעם האחרונה שקרה אירוע כזה של נדידת אוכלוסין במזרח התיכון כתוצאה ממשבר מים, זה היה לפני 6-7 שנים, גם אנחנו הרגשנו את זה שאמרו לנו לחסוך במים ועשו לנו פרסומות של בחורה שמתחילה להתייבש ולהתקלף. מה ישראל עשתה? הקימה מתקני מים. מה סוריה עשתה? לא יכלה לעשות את זה. ומה שקרה זה שמאזור החורן פליטים חקלאים שלא היה להם כבר מה לעשות עם האדמות, לא היה להם מים, התיישבו בערים הגדולות, אם זה בפעתי שם שגרמו למותו באיזשהם הפגנות שהתעוררו לאחר מכן, גרמו באיזשהו אירוע מתגלגל למה שאנחנו קוראים. קראנו בהתחלה בטעות, חשבנו שזה חלק מהאביב הערבי, היום אנחנו קוראים לזה מלחמת האזרחים בישראל, שכבר בזמן הפכה למלחמת הכל בכל עם אינטרסים כלל עולמיים. הכל התחיל לפני 6 שנים בעזה בעקבות איזשהו משבר מים. מסיבות כאלה ואחרות, אבל זה מראה כמה... כתב את זה בהרבה מקומות, וזה לא יאומן כמה הוא הרחיק ללכת עם התוכנית הזאת. מראה כמה... איזה חשיבה יוצאת דופן הייתה לבן אדם הזה, שהרבה היסטוריונים מכירים בו באופן חד וחלק, המצביא הדגול ביותר שקם למדינת ישראל מאז ועד היום. בגבול איפה שיגאל אלון לחם, מעולם לא היו הפסדים. חטיבת יפתח, תשימו לב לדבר מעניין, איפה נמצאת האנדרטה שלה? בכלל לא בצפון. החטיבה שהייתה החטיבה הצפונית, החטיבה שאתה נמצאת בצפון לבאר שבע, כאן הם ניצחו את הסורים הלבנון, איפה שבאתם כמעט נפלוי. זה היה הגדולה של יגאל אלון. הוא שינה את אחרי שחטיבת הראל הקיזה את דמה באזור המרכז, אז את הכוחות של יגאל אלון מצרפים לשם, וגם שם איפה שהוא מגיע הוא עושה סדר, הוא עשה מצביא, ולא רק מגיע את זה לעליון, אלא אדם עם ראש כל כך יצירתי וכל כך נועז, שחסרים לנו באמת אנשים כמו היום. אז מה, כן, הוא עוד קוראים לו נץ עם מלא של זית. הוא ידע להיות נץ ויונה לסירוגים. הוא היה נץ שצריך להיות נץ, הוא היה יונה שצריך להיות יונה. הוא תמיד תקף משלושה צדדים כדי להשאיר להם פתח פעילות, אבל ברגע שהסתיימו העניינים, הוא הבין שאותם 120 אלף שהיום הם כמעט מיליון שנשארו בגבולות ישראל, איתם אנחנו נאלצים לחיות, ואם אנחנו כבר נאלצים לחיות איתם, אז כדאי לחיות איתם בהרמוניה, והוא עשה הכל למען השלום בינינו לבין ערבי ישראל. לא היה יותר ממנו מישהו שפעל בתחום הזה. על מה עוד אפשר לדבר מהתצפית המשגעת הזאת? אחרי שאני גם אסדור אותה. נכון, הזכרת את החורנים. אותם אנשים עניים, זה לא פעם ראשונה שהם מאגרים מתוך מצוקת מים למקומות אחרים. בשנות ה-30 של המאה הקודמת, 1930,
עמוס, מסיבות מאוד מאוד דומות, אחורנים מציפים את כל בעתי, את הפרברים של חיפה ושל יפו. אחורנים האלה, שזה תמיד הכפרים, הרי הם לא לוקחים את כל המשפחה, הם מחפשים אז חיפה ויפו התפתחו במיוחד חיפה כעיר מסחר מאוד מאוד חשובה. אז שולחים את הכפרים הצעירים לעבוד בעיר, להביא כסף, להביא פרנסה ולחזור. אותם פליטים, כפרים שחיו בפרברי הערים, צעירים, חורנים, גם ככה בלי הרבה שכל, הם היו הקהל הנוח ביותר לעזדין אל-קסאם, מורה ומטיף שבא לחיפה. הם אנשי היד השחורה, זה החורנים האלה שהוא גייס. 1936, פורץ איזשהו פוגרום, איזשהו עליהום כזה ביפו, למשך יומיים, שאחרי זה מתגלגל למרד הערבי הגדול. איך מגייסים כזה מרד? צריך לעשות הרי איפאזה. הולכים ישר לאותם חורנים ומפיצים ביניהם שמועה שהיהודים הרגו כמה חורנים, שמועה שכמובן לא נכונה, אבל מספיק טוב בשביל שהם כולם ירוצו ליפו עם מה שיש להם מלות וסכינים. אז אלה אותם חורנים שמפעם לפעם שיש להם זמן של בצורת, אז הם מאגרים. בשביל לפתור את בעיית הבצורת, הלאה, עשרה, בטיול הבא שלנו אני מבטיח, היום זה, אנחנו צריכים להספיק לקשת, אז לא נעשה את זה, אבל 10-12 קילומטר מכאן יש סכר ענק, ענק, אדיר, שנקרא סכר אל-וחדה. מאחורי הסכר הזה יש אגם שיותר גדול פי 10 בערך מכל המאגרים של הגולן ביחד, איזה 100,000 דונם. אפשר לראות אותם מהטילים? לא מכיר, לא הייתי אף פעם את הסר, ראיתי אותו רק בגוגל ארס. 150 מיליון קוב? כן, לשם השוואה, המאגר הכי גדול בגולן, 7 מיליון. ככה, לשים את זה בפרופורציה. זה היה אמור לפתור את הבעיה של החורן. סנטימטר בכנרת, 6 מיליון קוב. אבל כנראה שהבעיה הזאת לא נפתרה. המרד בסוריה פרץ ממש שנה או שנתיים אחרי שהם סיימו לבנות את המפעל האדיר הזה, את הסכר האדיר. מה קרה בירדן בעקבות אותו בצורת? המדידה הזאת שהייתה גם בירדן? שאלה טובה, ירדן, יש לה, היא קצת שונה בעניין הזה. לירדן יש הרבה מאוד מים. למטה, יש להם מספיק מים למטה, מים באיכות איומה, איכות מצוינת לחקלאות, לא איכות איומה לשתייה, לכן ה-50 מיליון קוב שישראל מעבירה הולכים לשתייה, זה מים הטובים ביותר שיש להם. הוא כבר גודל ל-80. זהו, זה כבר גדל. החקלאות, כן, היום במקרה ראיינו, היה לנו זמן, יצאנו מוקדם, פגשנו באתר דן צמחי את האדם שאחראי שם, כבר עובד שם מ-71 עוד מלפני שנולדתי. אני גלשתי לעניין אחר, אבל פתחתי עם סוגריים, אז אני אמלא אותם. באתר דן צמחי עומד איזה בחור טבריאני, שאלו אותו, והוא אומר שלא ניתן להגדיל, כיוון שנותנים להם מים רק 10 חודשים בשנה, הקוטר של הצינור ויכולת השאיבה היא לא מספיקה בשביל להעביר להם את ה-50 מיליון קוב הנוספים שישראל התחייבה אליהם, לכן היה צריך להעביר עוד צינור. היה לפני שנתיים כנס מאוד קריטי בין האנשים שייצגו את המגמה הירוקה להעביר את המים האלה בירדן, והיה מקורות, רצו להעביר את זה בצינור מתוך האגו המנופח שלהם, שאל תגידו לנו מה לעשות, היה זה דיון סוער. הטובים כביכול ניצחו, כבר יצאו בהכרזות שהמים האלה יעברו בירדן הדרומי, אבל מקורות בסוף ככה עשו איזשהו מהלך. קשור לנושא שלנו, זה כשנהיה בירדן. הולכים להעביר להם זה התוספת שמגיעה להם, זאת אומרת, זה לא יהיו מים מהכנרת? מעבר למאה? 50 זה מים מהכנרת, 50 הבאים זה גם כבר מים מושבים. עוד אנקדוטה אחת מעניינת לגבי המים, לגבי ההסכם שהתחייבנו להעביר להם. היה פה תרגיל מאוד מתוחכם שלנו במסע ומתן עם ירדן, וכולנו זוכרים, מכירים את המוביל המלוח. המוביל המלוח לוקח את הבארות הפחות המוגלחות עם כלור מאזור הגדה המערבית של הכנרת, וזה נשפך בעבר לסכר
בנתניה. אריק שרון, בהסכם לא ירדנו ממש לפירוט, חייב לתת להם 50 מיליון קוב. אריק שרון אמר אין בעיה, תסתימו את הפה, ניתן להם את המוביל המלוח. אבל נשיא המדינה, לימים, הוא האיש שהדליף לירדני, הישראלי, פרס. הישראלים הולכים להעביר לכם את המים, המוביל המלוח, שהם לא שווים לכלום. ואז כמה צעקה, אריק הזה היה שר חקלאות, דפק על השולחן ואמר עלינו, ושתבינו, 50 מיליון קוב, 6.5 מיליון קוב זה סנטימטר בכנרת. אז תבינו איזה כמות העברנו להם עד היום. כולם מדברים על נושא בעיית המים בישראל, התפלה לא התפלה, זה נכון, אבל תראו איזה גובה הורדנו מהכנרת בתקופה הזאת, זה 50, זה הולך לגדול ל-80 ויותר. ואיפה השאר? 50 ממשיכים? מותפלים, מותפלים, okay. הולכים להעביר צינור, זה אחת התוכניות, באמת להעביר צינור. ויעבירו אותו? מהתפלה הצפונית, לכיוון, להזרים אותו בירדן, מעבר לסכר אלומות. אבל הפרויקט עכשיו הגדול ביותר שעושים זה מים מושבים, הם מתוארים מכוכב הרוחות רק לירדן, כי תדעו לכם, הם נמצאים בבעיה מטורפת, האזור הזה יבש, יש שם מכלית שמעבירה מי שתייה, פעם בשבוע ממלאים להם את המכלים על הגגות, האזור מתייבש ובמצוקה אדירה. כל מי שעובר נוסע על כביש 90 בדקת הירדן מתפלא ואומר איפה פה הכוחות שלנו שומרים על הגבול, אנחנו רואים כל 3 קילומטר מוצב ירדני לבן, מזווד, שומר, תדעו לכם שמים לאזור האור, אזור האור הירדני, זה השלום שלנו, כי אנחנו כמעט ולא מטפלים בכוחות פיזיים, באמצעים אחרים בגבול, ולכן המים מהווים את השקט, וזה המחיר שישראל משלמת. זהו. חלק מהתוכנית אומרת באמת להשיב את אותם מים מותפלים, מושבים מדרום לסכר גניה, להזרים אותם לכיוון מנחמיה. זה פרויקט שהולך היום וקורם אור וגידים, כי מעבר למנחמיה כל הירדן זה הביוב של הרפתות. אז זה עוד דרך עתידית גם משהו לים המלח. תודה ליאל נמרי. הנוצרים שטובלים שם בהמשך יודעים שזה רפתות. פיקציה ישראלית. אתר הטבילה שם זה פיקציה ישראלית. לא, אני מדבר על אתר קסר אל יהוד. זה אתר טבילת רפתות. עכשיו חבר'ה, יהיה קשה לנסוע בשיירה עכשיו. לנסוע עכשיו לכיוון אלוני הבשן, בסדר? עוד משהו. ג'בל דרוז, נבין את הקנה מידה. ג'בל דרוז נמצא מרחק של 60 קילומטר מאיתנו. זאת אומרת, תבינו את הראייה של יגאל אלון. זה בכלל מעבר לקו הראייה. ביום טוב רואים את ג'בל דרוז, רואים את החרמון, אבל הוא נמצא 60 קילומטר מאיתנו. זה הגדולה של יגאל אלון. ככה, אנחנו עכשיו, יהיה קשה לנסוע בשיירה, נוסעים צפונה, אתם יכולים לכתוב, אני שלחתי לכם באימייל את אסנדין, יכול להשתמש בזה, ומי שלא יכול לכתוב קשת, מושב קשת, אבל לא לפנות ממנה לקשת, אלא להמשיך ישר לאלוני הבשן. אחרי המסגד של חושניה והבתים, מצד שמאל יש שם בסיס צבאי, מגיעים לטי, תעצרו בטי, יש שם משהו, אנדרטה חדשה, אם פניתם שמאל אלוני הבשן, אז לא טוב, לעצור בצומת, אז אני חוזר. אחרי חושניה, לא לפנות ימינה לקשת, להיכנס לפיתולים של בתוך חושניה, המסגד מימין, מצד שמאל יש שם בסיס צבאי, להגיע לטי, אנדרטה שם נכנס, בסדר? אבא, רק להגיד תודה רבה לחתמר גולן על האישור שקיבלנו לפני חצי שעה להגיע לכאן. אנחנו במוצב חודר, יגידו פה הקציני שריון שמכירים את הגזרה. איך חודר? הנה הגדר. מה הגדר? אתה עושה בכביש 90 בבקעה, יש תורי גדר, אל תתכנס אף פעם לגדר. זה נקרא מוצב חודר. רגע מוצב חודר, פר אקסלן. אישור, כן, בדיוק, כמו כל האישורים שאני שף הסננים. אנחנו רואים מדרום את התל הדומיננטי הראשון תל סנקיול קטן, התל הראשון הדומיננטי שרת הטילים הראשון תל פארס, ומצפוננו רכס הבשנית עם כל הגבעות השונות שכל בנות מדרשה בגולן צריכות ללמוד לזכור אותם בעל פה, ומצפון צפון איפה שהשלוגיות זה החרמון הסורי.
יש הרוקד שממשיך צפונה, כבר לא נחל קניוני כמו שראינו אותו קודם, אלא מין מסילים כאלה שמזינים אותו, ועל המסילים, או את המסילים האלה הם סחרו ויצרו את האגמים האלה. זה התוואי של הרוקד. מי הם סחרו אותם? לא צוחק. עוד דבר דומיננטי בנוף זה המחנה ריב, המחנה רן, כמו שאנחנו רואים שם. אתם רואים את כל האדום והלבן, נראה כמו מחנה רנבו כזה צבעוני. זה לא באמת מחנה רנבו, זה מחנה פליטים. רנבו? לא, פליטים סורים שהתיישבו שם. חדש? עכשיו הגיעו פצועים. עמית, שמעון זליקוביץ', אתה יכול לענות לו? איפה עמית? למטה, לא? למטה אתה יודע. למטה? למטה. אבל בצבעים שונים. לא, לא עניתי, לא. איפה המחנה פליטים? הנה, יש פה, אנחנו רואים פה פליטים ואנחנו רואים שם פליטים. אבל מה זה למעלה? גם פליטים, זה כבר בתים כאלה. זה מעורב, זה גם בתים וגם פליטים. מחנות פליטים בדרך כלל הם בצמוד לאיזשהו יישוב קיים, הם לא שמים אותם בשום מקום, כי הם צריכים בכל זאת מים, אוכל, הם תמיד מתיישבים בפעתי עיר או בפעתי כפר. זה שם יישוב קטן שהפליטים התיישבו שם. עכשיו סיום, אני התחלתי, אף אחד לא תיקן אותי, אבל אני אמרתי בתחילת היום, אמרתי שאני שמח שבאתי משתי סיבות. הזכרתי סיבה אחת שמישהו מוכן לשמוע שאני מדברים על פעולות, והזכרתי את הסיבה השנייה, המשכתי הלאה. הסיבה השנייה, תוך כדי שהתחלתי את הטיול הזה, שמתי לב לדבר שאני חושב שהוא ככה, יש לו משמעות. אנחנו נוהגים לומר על נס שהוא קורה פעם ביובל. זה מין ככה בשפת העם שקורה איזה משהו, איזה אירוע, אנחנו אומרים אירוע כזה קורה פעם ביובל. אנחנו עכשיו נמצאים יובל למלחמת ששת הימים, שללא ספק הייתה נס. אני לא יודע את זה מההיסטוריה, אבל מי שחי במציאות של לפני מלחמת ששת הימים יודע שהוא חי במדינה ארעית שלא ברור מה העתיד שלה. לא רק אנחנו, אנחנו עוד איכשהו האמנו מי שחי פה, אבל אנשים מחוץ לארץ לא האמינו בסוסטיינבול של מדינת ישראל. זה היה עד 67, המדינה קמה, יש לה דגל, יש לה אימון, אמנון, אבל היא הייתה בדגל בגדר של אקספירמנט. יהדות ארצות הברית לא האמינה בישראל. ארצות הברית בעצמה, מי שחושב שביבי קלקל את היחסים לשפל למדריקה לפני 67, זה היה הרבה יותר גרוע. האמריקאים לא האמינו בנו. מבחינה אותי מלחמת ששת הימים הייתה נס, נס גלוי. הצרה שלנו זה שהפסקנו להאמין בנס הזה, אז אנחנו כבר לא חווים אותו, אבל זה היה נס. אבל 50 שנה בדיוק לפני כן, 1917, קרה נס נוסף. זאת אומרת שיש לנו יובל אחרי יובל, נס אחרי נס, והנס הזה היה הצהרת בלפור בשילוב עם כניסת אלנבי לירושלים. ואנחנו אחרי יום 50 שנה אחרי, מצפים לנס השלישי שיגיע. מה? הסלפי של אורן חזן. הסלפי של אורן חזן. לא אכפת לי שהנס הזה יגיע, אבל לדעתי יש, יכול להיות שאנחנו כבר על סיפו של הנס, ואנחנו כבר מתחילים לחפות אותו. צריך פשוט לפקוח את העיניים ולראות מה קורה כדי להבין שאנחנו חיים במציאות של נס. עד לא מזמן אנחנו חשבנו שהאיום הגדול על מדינת ישראל זה פלישה נוספת של מדינות ערב שהתארגנו והפלשו, והנה תראו מה קרה פה בשש שנים האחרונות. מצרים, שהייתה איום פוטנציאלי למרות השלום, חדלה להוות איום. סוריה חדלה להיות מדינה. עיראק, ששלחה עלינו סקאדים לפני 25 שנה, חדלה להיות מדינה. הגבולות שלנו יהיו גבולות הרמטיים, ומדינת ישראל הולכת ומשגשגת. התמ"ג שלנו גדל משנה לשנה.
למרות המיסים, אנשים נוסעים עם מכוניות יותר ויותר חדישות, בזמן שמסביב המזרח התיכון מתפרק, ארץ ישראל מתעצמת ומתעצמת. אבל כמו שאמרתי, לא אכפת לי שאולי הנס הזה עוד לא הגיע, ועכשיו הוא הולך להגיע, לא אכפת לי שעוד יהיה עוד נס, אבל לדעתי אנחנו כבר מתחילים להרגיש אותו. עוד בנושא של גיאופוליטיקה ברמת הגולן, לפני שאני מעביר את רשות השידור ללוי, התיישבות הגולן בין 40, הגולן הסורי נקרא לזה, בעת החדשה עד 67, נאמר עליו כמה מילים. עד 1878 אין יישוב אחד ברמת הגולן, יישוב קבע אחד, מסתובבים פה רק בדואים. כן, עד 1878 אין יישוב קבע אחד ברמת הגולן, יש פה רק בדואים. המציאות הזאת משתנה כשהסורים, סליחה, השלטון העות'מאני מחליט ליישב פה צ'רקסים כמו שהוא עשה במקומות אחרים. למה יש צ'רקסים במרכז מרום הגליל? משום שזה היה ארץ מה שנקרא המזרח הפרוע. נורמנסלנד, יש תיאורים של יהודים מצפת או מראש פינה, פחד אלוהים לחצות את הערים האלה. ולמה יש כבר צ'רקסי בכפר קמה? תיאורי נוסעים מאותה תקופה, הכביש 60, שאנחנו בין צומת גולני לאפולה, היה כביש 65, כל 5 קילומטר צריך לשלם בקשיש לאיזה שייך בדואי אחר ששם שולט באזור. אז לכן יש שם כפר צ'רקסי. ולמה? ומאותה סיבה בדיוק, ברמת הגולן, במרכז הרמה, ב... תעזור לי בקונטרה, מחליטים ליישב שם העיר, ולצד העיר הזאת מצפון ומדרום מקימים עוד 8 בשלב הראשון עיירות צ'רקסיות, וזה התחלה של ההתיישבות ברמת הגולן. 1878 כשהרוסים זרקו אותם, מקימים את פתח תקווה ומיישבים את זה, נכון, ממש עם פרוץ הציונות. כן, הרבה דברים קורים עם פרוץ הציונות, זה מדהים, אבל הדברים האלה קורים במקביל. עם פרוץ הציונות גם מתחילה התיישבות ברמת הגולן. בעקבות הצ'רקסים מתיישבים גם הטורקמנים, ומתיישבים הבדואים, מתחילים לשבת ביישובי קבע, ובתהליך של 6 שנים כבר יש 42 יישובים ברמת הגולן, ממוצע של 6 יישובים בשנה. התהליך ההתיישבותי הזה ממשיך ב-ups and downs, בשנים של יותר התיישבות, שנים של פחות, אבל עד 1967 יש ברמת הגולן הגדולה עד הללן 250 יישובים, וברמת הגולן הישראלית 220, שבהם יושבים 128 אלף תושבים, מתוכם 6,000. כן, כן. קונטרה לקראת 67, אני חושב, 10 או 12 אלף, העיר הגדולה. העיר המחוז השנייה זה, כי הסורים מחלקים את רמת הגולן לשתי נפות. נפת קונטרה שולטת על כל המרחב הצפוני, ונפת פיק ששולטת על כל המרחב הדרומי. לכן הזהות של הסורים שחיו פה, הם ידעו שאם הם שייכים לקונטרה או לפיק, בדרך כלל זה הזהות שלהם. שימו לב לעוד דבר מעניין, אז וגם היום הצפיפות של הישבים בדרום רמת הגולן הרבה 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 יותר גדולה, ובכלל ההתיישבות הסורית ברמת הגולן היא פונקציה של מים, גודל הישובים הוא לפי גודל המסיל או גודל המעיין של אותו הכפר. ליד כמעט כל כפר סורי יש איזשהו מעיין, והגודל של הכפר, יכולת ההתפתחות שלו מובנית בגודל המעיין. אם המעיין לא מספיק גדול, אז יש מה שנקרא את הפוקה ותחתה, יש איזה כפר בת שיוצא מאותה חמולה ומקים יישוב חדש, וככה ההתפתחות של הישובים. יש יותר הרבה יותר אפשרות חקלאית בדרום הגולן. עד היום מתוך 30 יישובים ישראלים ברמה, מעניין להסתכל על המפה ולראות ש-17 או 18 נמצאים מקו, נקרא לזה רמת מגשימים,
ודרומה, ובכל השטח הגדול, 70% מהרמה, יש את כל שער היישוב. בעת העתיקה, בעת העתיקה, בדיוק רציתי לומר על זה, 30 בתי כנסת, יש ויכוח על המספר המדויק, אבל נגיד כ-30 בתי כנסת, זאת אומרת כ-30 יישובים יהודיים על בטוח, יש בתקופת המשנה והתלמוד ברמת הגולן. איפה הם נמצאים כל ה-30 האלה? או בתוך הנחלים או על גדות הנחלים, או למשל דבורה. אף אחד מהם לא נמצא ממש ברמת הגולן. תראו לי בית כנסת אחד, אני עברתי, בדקתי את עצמי, יש את הספר של ערן מאיר ודפנה מאיר על בתי כנסת עתיקים ברמת הגולן, יש שם מפה בתחילת הספר. כל היישובים היהודים ברמת הגולן או בנחלים או מעל הנחל ובצמוד אליו. יוסף בן מתתיהו בימי הבית השני, עוד דבר מעניין, הוא מחלק את רמת הגולן לנפת, לא נפת, אלא תחום, סוסית התחום, גם לה ותחום פניון. איפה יושבים שלושת הערים האלה? אף אחד לא יושב על הרמה. פניון, פניאס, גם לה נמצאת באמצע המצוק, וכנה על אותו הדבר סוסית נמצאת ככה באמצע תחתית המצוק. יש פה מעל 500 מילימטר גשם בשנה. כן. אני מניח שזה גם היה לפני 2,000 שנה בערך. נכון, אבל הסלע הבזלתי הוא לא כזה שהמים נכנסים לאיזשהו אקוויפר ופורצים במעיינות יציבים, אלא הסלע הבזלתי הוא עוצר מים. ואז יש תופעה, בגלל זה הנחלים של הגולן מאוד מאוד שיטפוניים, כי רוב המים זורמים על פני השטח, והמעט מים שמחלחלים, הם מחלחלים בצורה מאוד מאוד מתונה ונובעים על פני השטח במה שנקרא מסיל. המסיל, השפיעה שלו היא א', לא יציבה, ב', היא מאוד מאוד דלילה. המסילים ברמת הגולן הם קטנים יחסית. במקום שיש מעט מעיינות יחסית עם שפיעה יציבה וגדולה, אז יש המון המון מסילים לאורך הרמה, כשרוב המים פשוט, איך שהם נוחתים על הקרקע, זורמים על פני השטח וגורמים לכל השיטפונות האלה שאנחנו נוסעים לראות כל חורף. זה הסיבה שכאן... מעט מאוד, מעט מאוד. אבל יש הבדל בין דרום לצפון. בדרום נראה שהבזלת היא עתיקה יותר. נכון. אז כל האזור הוא אזור פתוח, והיום כל היישובים עם השדות הרחבים נמצאים בדרום. היישובים כמו זיוון זה אזור של מטעים, זה בצפון. כל מרכז הגולן הוא למעשה אזור שכמעט ואין בו חקלאות גם היום. גם בתקופת המשנה והתלמוד. חלוקה לפי אזור גם של הגיל של הזלת. החלוקה היא גם לפי הגובה, הנשארים יותר מתאימים לקור, הם צריכים את המנות קור, אותו הדבר, הקרמים צריכים את המנות קור, והאדמת בדלת הזה, לכן הם נמצאים בצפון. רמת הגולן היא לא רמה ישרה, אתם יודעים, מגובה של 300 מטר בדרום ל-1200 מטר בצפון, רמה משופט. החלק האחרון שראוי לדבר עליו, לפני שאני באמת מסיים, ההתיישבות בגולן מאז 67, כבשנו את הרמה, לא יודעים מה לעשות איתה. ההתיישבות הייתה ספונטנית, לא ספונטנית, זאת אומרת כל יישוב שקם, קם באישור, אבל בצל האיום שהולכים להחזיר את הרמה. כי אנחנו תמיד, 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 תמיד מבססים את הזיכרון שלנו על יקחי העבר, וצריך לזכור, המלחמה הקודמת הייתה 56, כבשנו את סיני והחזרנו אותה. לפני כן ב-48 כבשנו חלקים מסיני והחזרנו אותה. וההרגשה הייתה שהנה כבשנו את רמת הגולן ואנחנו עלולים להחזיר אותה, אלא שהפעם הציבור וגם המנהיגים למודי ניסיון אמרו, אנחנו נחזיר את רמת הגולן רק בתנאי שיהיה שלום. אבל כיוון שהשלום לא פרץ, אז בינתיים התחילו להתיישב. ביישוב הראשון שקם מרום גולן היו חבורה הרפתקנית של אנשים שעלו לרמה בשביל ללכוד את הבקר שהיה בשטח, התאהבו ברמה והחליטו להתיישב כאן, וזה נכון לגבי כל ההתיישבות ברמה מאז וכמעט עד היום. ההתיישבות ברמה הגולן הייתה התיישבות של הרפתקנים שמתוך יצר הפתקנות רצו לשחזר את מה שכבר לא היה באותה תקופה. איך אמר
יהודה הראל, האיש הדומיננטי ביותר של מרום גולן, עד היום בחור מרתק, הוא יש לו איזה בלוג, הוא כותב כל הזמן, הוא כותב מעניין והוא עדיין רלוונטי. הוא אומר, רצינו לשחזר ולחוות את מה שההורים שלנו חוו ואת הסיפורים ששמענו מההורים שלנו שהקימו את הנחרות. כשיהודה הראל אומר הנחרות הוא בכלל איש נן, הוא משתמש בהנחרות כמטאפורה. ההתיישבות האלה זאת היא ככה מתחילה בתור התיישבות הרפתקנית שמקבלת לאט לאט גיבוי, וכל זה קורה בצל האיום, ואומרים את זה בן זיוון, ואומרים את זה באלרום, ואומרים את זה כל הזמן במרום גולן. אנחנו פה, אבל אנחנו מפה בידיעה שברגע שיהיה הסכם שלום אנחנו מתפנים. בשנות ה-90 זה כמעט קרה, בהסכמי מדריד, היה כל מיני הסכמים עם הסורים שכמעט כמעט ונחתמו וכמעט והגיעו לידי הסכמי שלום, מה שבסוף לא קרה. ומאז שזה לא קרה, בשנות ה-2000, ברגע ששר האיום הזה של ההתפתחות של הגולן, מתוך ידיעה שהגולן כבר לא תחזור, הגולן זוכה לסגסוג עצום, גם בתחום ההתיישבות, גם היישובים מתבססים, ובמיוחד במיוחד במיוחד בתחום התיירות. ברום גולן לבדה הפכה לאימפריה תיירותית, וקיבוץ רמות הפך למושב רמות הפך לאימפריה תיירותית. רמת הגולן חווה סגסוג שלא היה כמוהו בשנים האחרונות. מאז שנות ה-2000 שהבינו ששלום עם סוריה לא יהיה, אז רמת הגולן קיבלה... 81 מהחוק, לא? כן, עכשיו לגבי חוק הגולן... חוק הגולן... ידברו על זה גם בכנס. חוק הגולן זה לא באמת, כן? מנחם בגין הוא משפטן, והיה לו מאוד מאוד חשוב להכיל את החוק הישראלי על רמת הגולן, כי כמשפטן זה הרגיש מאוד לא נוח עם זה. חוק הגולן זה לא סיפוח הגולן, ומנחם בגין בעצמו אומר, זה שהכלנו את החוק הישראלי על הגולן לא אומר שלא נחזיר את רמת הגולן להסכם שלום. כן, צריך לשים את חוק הגולן בפרופורציה הנכונה. תודה רבה רבה לכם. תודה רבה למנוח. כן, לוי. לוי גבעון? תאמין לי, תסתכל ימינה תל פארס, רואים איפה שהאנטנה? הגבול פה נקבע, שאלו את ההפכות בששת הימים, וחטיבה 9 קיבלה פקודה לנוע פה לקודנה. רואים פה תל קודנה? לקודנה. והם התעסקו פה והתעקבו והפסקת האש, ולכן הקו שנקבע אז זה הקו שעליו אנחנו עומדים, קו הטילים המזרחי מנקודת מבט הישראלית. הנה קו טילים, מתחיל בתל פארס, שף סינדיאן, תל אבס, תל אקשה, שהוא מוצב חוזר, הרכס החוק, מעליו שלושת הרכסים, סמכת, שף סינדיאן, לא שף סינדיאן, תל ובשנית וחריה, אלה שלושת הטילים שקצת ימין לתל, יש כפר, רואים שם כפר עם בתים לבנים, זה ביר אג'אם, זה אותן כפרים שהזכרת, ופה בצד ימין לרגלי החורשה או מעבר לחורשה, ריקה. עכשיו אנחנו חוזרים ברשותכם לקודנה. תל ג'ביה, תל ג'מואה בתוך סוריה, קטנים. עכשיו אנחנו שוב חוזרים לתל קודנה. מתל קודנה הולכים לתל גבוה. רואים מעבר לאגם שגם עליהם כבר דיברנו. תל חרה, איך הוא אמר לו? נחל צועה ביותר. זה תל חרה, גובה 1096, מאחריו הגבוה ביותר, הבולט. הוא לא הכי גבוה, הגבוה הוא הבולט, רגע, מאחריו ימינה העיר אל חרה. צמוד אליו. ימין, ימין לתל. אנחנו הולכים שמאלה, אנחנו רואים תל גבוה. זה תל שער. איפה? שמאלה, שמאלה, שמאלה.
בהיר כזה. מי תל חרה, תל הבא שרואים. אחרי המחפליטים. כאן תל עד עם מנית אל רמב"ם. לרגליו, העיירה הגדולה והמפורסמת ג'אבה. ג'אבה. עכשיו רואים תל במרכז, במרכז תל. תל מסמרה. יש לו שכן, תל אלמל, לא רואים מפה. עכשיו רואים רחוק מתל מל, מתל מסמרה, תל עם שתי קרניים כאלה. כן. זה נקרא תל קרין, אני אגיד לכם עוד מעט למה אני מציין אותם. באמצע תל בוזו. במלחמת יום כיפור, שהסורים פורצים, צה"ל בסוכות, ביום חמישי אחרי הצהריים, פורץ למה שנקרא המובלעת. המובלעת. הגיעו לתל מסחרה, אני רוצה, לא נעים לי, אני אגיד הגיעו, לא אגיד הגענו. לתל מסחרה, משם שברנו צפונה. מזרחה, מה שיותר רחוק, לתל קרין, אבו שייח אברהים, זה התל הקטן, תל אנטר, ומשם באיגוף מין מרובע כזה, שהגבול הדרומי שלו פה, המזרחי, זה אנחנו רואים באופק, וזה עלה עד לרגלי החרמון, מג'דל שמס, והכפר חדר. זה מה ש... עכשיו נפנה מבטנו. פעם נוספת לכיוון רכס הבשנית, חזקה. אנחנו רואים תל גבוה, אביטל, תל אבו נידה עד ששת הימים, תל אבי הטללים, אחר כך שמאל ממנו רואים שני טילים צהובים, הקרוב אלינו תל אבו יוסוף, שנקרא היום תל יוספון, וממנו והלאה עם שתי כיפות, תל שיבון, שנקרא היה תל אבו חציר. בהקשר למה שסופר קודם, שם פגש לנו יגאל אלון ואמר לנו רוצו לכיוון קונטה ותחצו אותה ושם סומן הגבול. התל שיוצא פה שממנו הבנו, תל פזה, ומנו התל שהולך לדרך השנייה, לתל תליה, ששם היישוב קשת ולשם ורדה, כן, אנחנו נמצאים למאגר ורדה, והם עשו כבר פה על ארוכה שכבר הוזכר, אותם אגמים לטובת החקלאים בהיבט האזרחי, למנוע מהצבא שלנו או אפשרות של הצפת השטח בהיבט הצבאי. תודה רבה ללוי גבעון. לא, לא, לא. אנחנו לא רואים מפה, לא את חרפה, לא את חרפת בית ג'אן, זה בסיום. מה זה החורשה הזאת, סליחה? אנחנו די נוטים לפעמים לזלזל בערבים, אבל הם באמת יש שטח. בסוף המודיעין זה שטח, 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 שטח. כמו שהם על הידיעה בדיוק לקרות השטח, גם הסורים קרו את השטח אחרי מלחמת יום כיפור. והם בדיוק הבינו איפה הבטן הרכה. ולכן המערכת האגמים הזאת שאנחנו רואים אותה זה 10 מאגרי מים. במקור הם... היום אפשר כבר לומר את זה, הם נעדו לסגור את הבטן הרכה של הפריזה בצהל. לא נראה לי פירוט, אבל הם הבינו מה אנחנו הולכים לתכנן, לאו דווקא מזרח, צפון מזרח. והאגמים האלה במקור נועדו להציף את השטחים, את הצירים שצה"ל אמור לפרוץ כדי לתחום את הקרקע. נכון שזה לא חרוקת, הם הקימו גם לידם כל מיני ערים שבהתחלה הם היו ערים שנועדו בעצם לשמש עמדות נוטט וכדומה, לאט לאט הם התיישבו. דבר נוסף, אם אתם רואים את הרמה, שימו לב דבר נורא מעניין. כל מטר שלנו שאנחנו נעים, אחרי שאנחנו עוברים, שעולים מעמק הירדן, מבקעת מעמק הירדן, עולים את קו המצוקים, כל מטר נוסף הוא גבוה באמת, כל הזמן. וזאת תופעה שאנחנו לא שמים לב, אנחנו תמיד רוצים לומר שהרמה היא שטוחה, אבל היא לא שטוחה לחלוטין, היא במגמת עלייה.
הנקודה הבעייתית מבחינת הסורים זה האמבטיה הזאת, הם הבינו מה אנחנו הולכים לעשות, רחוק יותר מזרחה, זה הלג'ה, הם הבינו הלג'ה, ממינינו פה יש את ציר שייח מסכין, שגם כן זה ציר שמוביל לדרעה, שדיברנו עליה, הם הבינו שכל האזור הזה, מבחינת קונטרה, דרומה, זה הבטן הרכה שלהם, הם ביצרו את החלק התכונים בצורה בלתי רגילה, הפועל להם יותר קשה, ולכן בהתחלה, במקור, האגמים האלה נועדו לגור מים ולבצע הצפה של שטחים, כי כמו שאמרתי, כל מטר גבוה במטר נוסף, והצירים פה הם מאוד ברורים, כל מטר מזרחית. זה לא הגיוני, כי זה אומר, זה מטר 45 מעלות. לא, כל נקודה שאתה נמצא בה, תמיד המטר הקרוב אליך הוא גבוה ממך. לא במטר, כל נקודה תמיד היא גובה לך. עכשיו, התנועה פה על גבי הצירים היא תנועה מאוד ברורה, אי אפשר פה, זה לא שריון כמו שאנחנו מבינים, שוטפים וכדומה, אלא התנועה על צירים מאוד ברורים, מימין ומשמאל, אנחנו נמצאים בקו פרשת מים מקומית כל פעם, ולכן הם הבינו שזאת הבטן הרכה. לימים זה הפך להיות, הם התחילו פה ליישב, מה שקרה, באו לקלל יצרו מברכים. מישהו יכול להגיד משהו על נושא האוכלוסייה? הוזכר מקודם הנדידה שהייתה בעקבות הבצורת בעשר שנים האחרונות. מה קרה לאוכלוסייה הסורית בגולן? זאת אוכלוסייה מיובאת. זו אוכלוסייה שהסורים עד לפני 10 שנים ייבאו אותה מאזור הגן דמשק. זו אוכלוסייה מיובאת. ליישב אותה כדי למנוע מאיתנו אזורי פריצה. הם קלטו מהר מאוד את הבעיה של צה"ל עם אזרחים. הצירים המרכזיים, שימו לב שכל היישובים האלה יושבים על הצירים המרכזיים, הם הבינו את הנקודה הזאת והם התחילו ליישב. ואלו לא חקלאים? ש... ואלו חקלאים? הם הפכו לחקלאים, כן. חקלאים, מה שנקרא, מכרוך, ולאט לאט הם התחילו ליישב. זה לא אזרחים אותנטיים של הרמה, זה לא אזרחים שברחו מפה ב-67. באו מפולין והונגרי. זה משהו לא אותנטי. תראו, הייתה בצורת מאוד קשה. זה אזור החיץ, בגלל שאסור להכניס חיילים, אז הביאו למעשה שוטרים וחיילים בלבוש אזרחים. המשפחות, המשפחות. המשפחות שלנו. הזכרנו את הבצורת בחורן. הייתה בצורת מאוד קשה באזור חלב וכל האזורים האלה וחומס. בצורת שקראה אותם. היום סוריה, מבחינת מים, עזבו את המלחמה, זה ארץ ממוטטת. ולכן כשהבצור התחיל גם שם באזור מה שקרה אזור חלב וצפון סוריה, הם הביאו את האוכלוסיות האלה לפה מתוך הבנה שפה האזור הזה יותר קורה, וכמו שהזכרנו, זה משפחות של אותם חיילים, שוטרים, סלש, אני לא יודע מה, שהיו אמורים להיות תקודה גם מתחת לבתים, עמדות נותן, לעזור את צה"ל, וגם להפריע לנו להתקדם. היום, אתה יודע, כל המצב הפוליטי, ויש פה איזה... שהיום המורדים שולטים בכל האזור הזה, זה הכל בשליטת המורדים. כן, אבל אם אנחנו ננסה להבחין מורד, חיזבאללה, דאעש, אנחנו לא נצליח, לא נסיים את זה בשום נקודה. את המים המאגרים האלה שואבים, כי החקלאות לא נראית לי פה חקלאות של השקיה. שימו לב, זה דמות. זה רק עוצרים את המים כדי לעצור אותם. שימו לב, אין מי יותר השטחים. בעיקר חקלאות בעל. יש שטחים מעובדים, אבל לא מושקים. קטנים, קטנים. לא בהשקיה, אז אין ניצול. לא, לא. עכשיו 1:24, 1:30 ארוחת צהריים. יהיו שם... התפקיד שלי נגמר, אני...